יש גורמים רבים לאובדנות בבני נוער. יש בשנים האחרונות עלייה בתחלואה, בגורמי הסיכון ובשיטות שבהם בני נוער משתמשים כדי לנסות להתאבד. האקטים של האובדנות נעשו יותר אלימים, יותר קשים, ואיתם אחוזי ההצלחה, כביכול במרכאות. הרשתות החברתיות הן מלאות בעצות, באתרים, שנותנים לגיטימציה לבני נוער לנסות שיטות שונות להתאבד. זה בסדר, זה שיח מקובל, זה שיח לגיטימי, והוא נמצא ברוב המקומות בארץ. יש סדרות של טלוויזיה שמדברות על זה בבני נוער, יש גורמים לעלייה בתחלואה של חרדה ודיכאון. חשוב מאוד לא להקל ראש, לא להגיד טוב בסדר סתם אמר, לקחת להערכת מסוכנות, לקחת לאבחון ולהיות קשובים ופתוחים לטיפול. אם זה טיפול פסיכולוגי, שיחתי, אם זה טיפול של תרופה לפעמים כשמאבחנים דיכאון וחרדה. חשוב מאוד להבין שהשילוב בין הטיפולים הוא המפתח להצלחה. המפתח לזה שהילד יחזור לתפקד כתמול שלשום בהתאם לפוטנציאל שלו.